תמיד היית שוטף את הידיים שלך ככה. גם במוסך. יש לך הרגל מהמוסך. כן. רק שבמוסך זה היה שחור, ופה זה לבן. קמח, בצק. קודם כל עיסוק בבצק, אני אוהב את זה. אני גם בבית הייתי רופא עוגיות, קקים, עושה באמצע הלילה. אז העיסוק בבצק זה תרפיה מסוימת. עבודה במוסך היא הייתה עבודה יותר קשה. לעבוד עם מכוניות, להיכנס מתחת האוטו, לשכב מתחת הדשבורד, ובטח היה יותר מתח גם בעבודה הזאת, כן, יש עבודה, אין עבודה, מה, מי, מו, בכל אופן. נהיה לי ידיים של פקיד, כשהייתי עובד במכוניות, הידיים שלי היו כמו נייר זכוכית.